סדר היום שארגנתי יוצר אצלי תחושה של שיתוק, שמחבר בין עורק לדם ומנתק בין הלב לגרון. המעיל הגדול שקניתי ביוקר הזכיר תחתונים בכמה שקלים ושריר טבעתי שצנח. זה לא גבר, זו אישה. זה לא אישה, זה נער צעיר, או אולי נערה. מה שהדבר הזה לא היה, הוא שאל אם יש לי סיגריה לתת לו. פתאום התעורר דידחף כזה, לקנות חפיסה ולעשן בעצמי, לעשות לי צלקות שמפלצות על הפנים, אפילו לשרוף את פי הטבעת, ואחר כך ללכת לישון. תודה, לשיר הראשון. נמשיך לשיר השני. כשהילד יורד על חדר השינה, את מכסה אותי בז'קט שסחבת על עצמך במשך היום, ואני מספרת לך על פסוריאזיס, בגוף של אישה עם ציפורניים כחולות, שעשיתי לה קודם מסאז'. תמיד את בכסף ולא בזהב, כאשר את יורדת אל בית המשפט, בטיעון אחר טיעון, לחוס, כוזפת שלפיתה, מגלה מחדש מה זה היות אדם פלסטיני בגבולות מדינת ישראל. לשתות את הסוף של הקפה שהשארת, כי רק כיתך הנוזל המגעיל, יאיר בתוכי את כוח אדם, להביט על מה שסביבי ולפעול, והפחד שמחלק את השעות שנותרו, הוא המפריד אותי מן האל, יהפוך לפיסת נייר מאוחה, או לאיש שלג מתוק, כי את תקחי אותו לידייך, ותעשי בו מה שתרצי. תודה רבה לכם.